היי חברים, מה קורה? אז הגעתם לסרטון שלי, והיום בסרטון אנחנו הולכים לשחק ברובלוקס במשחק שעדיין אני לא מכיר. נשבע לכם, אנחנו עכשיו משחקים בו ביחד, וכמו שאתם שומעים אני קצת צרוד כי החורף מתקרב, ויאללה בוא נראה מה צריך לעשות במשחק. מה צריך? נראה לי שצריך להיכנס לפה לאוטובוס, נכון? רגע, אבל הוא נסע. אה לא, הוא עדיין לא נסע. תודה רבה לך. יפי נושב כאן. אבל אני לא רוצה לשבת לידו. אני רוצה לשבת לבד. יונה, יושבים לבד. רק שאנשים לא יקלוחו. נראה לי שזה בית ספר. אני צודק? כן. אל תשב לידי, יש לך עוד מלא מקומות פה. כמו שם, לך ליד הנהג, שב במקום של הנהג, כן. יונה. אוקיי. אמא לי, זה כבר התחלה מפחידה נראה לי. אז אנחנו הולכים לבית ספר, כן? במשחק. כן! אוקיי, זה נראה מרגיע. יונה. נראה לי שאני תלמיד חדש, נכון? נכון מאוד. איפה אני? הנה! הנה אני. ויאללה, הולכים לבית ספר ביחד. איפה הכיתה שלנו? תראה לי. חורות לי, לא רק קרשה לי, יאללה תראה לי, תודה רבה לך. אז אני יושב גם, כן, לא, אני רוצה להיות המורה, סליחה, זוז מפה, מה אתה בורח לי? בוא הנה, איפה הוא, בוא הנה, לאן הוא ברח? הנה, תחזיר לי את זה. ומה זה פה? אה, זה נראה לי המנהל. נכון? אז למה עדת נעולה? תפתח לי אותה. באמת, אני רוצה לדבר אליך על יד שגנב כיסא. אוקיי, יש צלצול. יאללה, בוא נלך. נו, עזבו אותי, מה אתם רוצים ממני? עזבו אותי בשקט. תעזבו אותי בשקט. אוקיי, הולכים לכיתה. לשבת כאן? זה מקום שלי, אבל. זה איפה שלי. אני נעמה. אה, לא, רגע, איפה שלי? וואי, רגע. הנה המקום שלי. אתה הולך ללמד אותנו? כן? ראית שלד לקח לך כיסא? לא, אני לא צוחק, הוא מתחבא לך פה מתחת לשולחן. הפסקה? או שפשוט סתם מתקמתם אותי? כן, נראה לי שזה הפסקה. נחזור? אז למה אמרתם לי לקום? חשבתי שזה הפסקה. ומה זה? אוקיי. נראה לי שהבנתי. מה אתה עושה שם? למה לא קום באמצע שיעור? אז יאללה, גם אני קם. נראה לי יש הפסקה. תביא את הכיסא. למה דלת נעולה? מי נעל אותנו? אתה? אתה נעלת אותי? בואי נעל. יואו! הייתי צריך לברוח. מה אני עושה? איך אני בורח?
אוקיי, נראה לי שאנחנו צריכים לברוח. הגיוני? כן. או שפשוט להישאר רגועים. ואני לא נשאר רגועה. אבל רגע, נתקעתי. אצילו! יופי. לשבת. לא הבנתי את הפונטה של המשחק. מה אתה אומר לו? אתה רוצה שגם אני אכתוב לך תגובה? אני אכתוב לך בעברית. בוא נכתוב לו. כן. זה מה שכתבתי לו. תודה רבה שחסמתם את זה באמת. נו. אני יכול לברוח? כן? זוז מפה! מה אתה דוחף אותי? מה אתה רוצה שאני ביחד? וואי, תן לי לצאת. תן לי לצאת, תן לי לצאת כמעטם. יופי, יצאנו. אני... חברים, אני עושה את הסרטון לרגע. אני רק רוצה לספר לכם, כי בהמשך הסרטון הזה יהיה מפחיד ממש. אז כדאי לכם להיות מוכנים, ואם אתם לא אוהבים פחד, אז פשוט תצאו. אבל עדיין אתם יכולים להמשיך לצפות. הנה הכיסי! הנה הכיסי! כן, תפסי את הכיסא, את הכיסא. אבל נראה לי זה יותר יפה, לא? נראה לי הוא עולה כסף, נכון? נכון. אוקיי, אני יכול פשוט לברוח. מה זה כאן? מה זה? מה זה הורג אותי? כן. נראה לי שאנחנו צריכים למצוא מפתח, הגיוני? כי תראו, זה נעול. כאילו מישהו אומר, כאילו אני אומר לה, איזה קנאתני את הדלת אני רוצה לאכול, ואז כאילו היא אומרת לי לא. אז נו, מה אתה אומר? לא הבנתי מה הם כתבו, נראה לי שהם כתבו שאין אוכל או משהו. ייי! ייי, פתחו לנו את הדלת. אבל מה יהיה שם? ומה אתה רוצה לעשות היום? מה? מה אתה אומר? הם אומרים עכשיו עשינו את זה, אנחנו צריכים לעלות לבית ספר עם קרשים. מה? מה אתה אומר? לא הבנתי. ונראה לי שאנחנו צריכים לצאת. רגע, לא הבנתי מה צריך לעשות. נראה לי שאנחנו צריכים לברוח, נכון? נראה לי שכן. אבל תעזרו לי, אני לא יודע מה לעשות. תצילו! הצילו, הוא חטף אותנו, הצילו! נו, מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה שאני אעמוד על קיר? כן, בטח זה מה שהוא רוצה. טוב, מה אתה רוצה? הבנתי! אנחנו קרשים על חנויות של בית הספר כדי להגן. נראה לי שאסור שרוחות ייכנסו לשם. הצילו, יש לנו פה רוחות רפאים. אבל איפה יש קרשים? פה? מאיפה הקרשים? איפה יש קרשים? נו. אני יכול לברוח? לא. איפה יש קרשים? תגידו לי, אתה יכול להגיד לי? כן, אתה יכול להגיד לי? בוא נצא. עוד דלת. זה אומר שאנחנו יכולים לצאת. תקשיבו, אני לא רואה פה כלום. הנה! קרש אחד. אבל למה אני לא יכול להחזיק אותו? רגע, חכו לי. תנו לי רגע.
רגע, רגע, רק שנייה. זה זומבי. הוא הרג אותי. פיד מי. הרגו אתכם.